Hola, queremos llegar a la selva. סואן! שרה מבשל בישולים, תמחק אותך, אני אצלם, והעולם יראה. כל יום המצאה חדשה? לא תתחרתי. 650 צפיות. נוי. דיברנו באפליקציה. בתולה אין עליך ניצוצות של סקס. שיעור מספר 1 לחיים. אל תקבעי עם אף אחד אף פעם, למחר, למחרתיים, להלילה. מעכשיו לעכשיו. סקס. נאו. נהנינו. רוצה לשמוע משהו אמיתי? את הבחורה הכי יפה שראיתי בחיים שלי. מבין שאתה לא בדיוק החומר האנושי. אז אני אהיה החומר האנושי. אני לא חושב שזה אפשרי. גנטי. מסטולי, יש לי תחושה טובה לגביך. נעשה ממך משגיח. תודה, מפקד. היי, יאללה, אהבת. שלומך. אהבת. תחבל ואת מסתירה אותו ממני? אם את נצלת אותי בשביל לשמור לך על התחת? זה עוד לא קונקלוסיבי, אבל לא הצלחנו לשלול. שלום מה? HIV. אתה יכול לעשות לי חומר שנהיה כמו קינו? הוא נראה לי מת. הוא חי, רק לא כאן. אתה יכול לסדר לי? את עוד צעירה, יש לך מלא זמן. את לא רוצה... להתאהב? זאת הצעה? Pero el único problema es que hay que cruzar el camino de la muerte. ¿Por qué se llama Camino de la Muerte? ברוך אתה אדוני, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להתעטף בציצית. להתעטף בציצית. אמן. תכניס לפה את היד. תכניס. נקח שתחזיק את הבית בלב. לא עושה קטוע יד. אנחנו לא מדברים עד אחרי תפילין של יד. בסדר? חשיבה התמדה. אם תפספסים מנה של תרופה, גוף עלול לפתח עמידות. את תתעוררי עם פטריה על לשון, יתבלבלו לך טעמים.